אחרי 7.5 שנים סיימנו את השס. הדרן הלך. ועכשיו מתחילים שוב. פותחות דף ביחד. הצטרפי אלינו. בבית יש לי 3 סטים של השס. אחד זה תמוד שאבי קיבל כמתנת בר המצווה שלו. השני, אני ובעלי קיבלנו כמתנת נישואין שלנו. כי שנינו למדנו גמרא יחד. השלישי הוא הסט של העתיד. התמוד שהענקנו לביתנו חני לפני כשנה. לא עוד ספר נעול בפנינו, אלא כל אחת ואחת יכולה ללמוד. סיום השס העולמי לנשים. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. דברי חכמים כדורבנות. חז"ל במדרש קהלת רבה אומרים, חדורבנות זה כדור של בנות. יגול אפר מעיניך הדרשן של קהלת רבה. תראה חבורה של בנות יחד, כתף אל כתף, שמחות בתורה, משתעשעות בה, לא מוותרות על אף מילה. תראו אתכם, 3,300 נשים באו הערב לחגוג כאן. ספר הגמרא היה בבחינת כלי גבר, והנה אנחנו כאן הערב חווים את זה, את השלב הבא בתהליך הגאולה. ועל שמכן יירשם המהלך הגדול הזה של גאולת התורה. התורה מוסתרת בענן, כאילו הקדוש ברוך הוא מסתתר מאיתנו בענן. כשפתאום אתה מגלה שמה שנראה לך כמחיצה, כהסתר, כחומה בצורה, הוא בעצם יד מושטת. רק נדרשת האמונה לראות את הדברים. דף יומי זה דרך נפלאה להפוך להיות חלק מהסיפור הזה של בית מדרש, מהסיפור הזה של לימוד תורה בעם ישראל. זה למצוא איפה הקדוש ברוך הוא מתחבא שם בתוך המילים. אני מתפללת שבזכות הדף היומי נתרגל לשאול על כל מעשה שלנו, לא רק האם עשינו אותו והאם יצאנו ידי חובה, אלא איך עשינו אותו, וממילא מה הוא יצר בתוך החיים שלנו. והמחשבות שלי לוקחות אותי עוד לפני שבאתי לפה, ובטח עכשיו, קצת לאבא שלי, גם לו וגם לרב סולובייצ'יק, שבחר ללמד נשים גמרא בשנות ה-60 באמריקה. מודה לך בשמן של בנות ישראל על פתיחת שערי תורה ואמונה בפשטות ובגדולה. אני חושבת שזה לא כל כך מה שהם חשבו על נשים, זה מה שהם חשבו על לימוד תורה. אני חושבת שהם לא יוכלו לדמיין עובדי ועובדות השם שלא לומדים תורה. כשהשערים נפתחו בת בתוכם, אני רוצה לשאול אותך, מה זה בשבילך לימוד תורה? המקום שבו אנחנו מוצאים הכי הרבה קרבת השם, כמובן גם בסיס לעצמאות הלכתית ולאחריות על החיים הדתיים שלנו. בסוף אנחנו מדברים על חוויה של התגלות. ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך באהבה. What an extraordinary gathering this is. The Gemara tells us of a moment in the time of Rabban Gamliel when the doors of the Beit Midrash were opened and Judaism became a democracy of learning, not just an aristocracy of one. Today, the doors of the Beit Midrash have opened in this new sense, and this too is an epoch-making event. This really is making history. אמא שלי שאלה אותי את השאלה הזאת. היא אמרה, למה דווקא גמרא? אגב, אבא שלי לא שאל את השאלה, הוא הבין את התשובה מראש. והוא מאוד תמך. הוא קנה לי ולאחותי את הגמרות שלנו, אחותי גם בקבוצה. שרה שנירר שהקימה את בית יעקב, זו הייתה המטרה שלה. לחבר את הבנות, את הנשים, חזרה לעולם הרוחני, לעולם היהודי. There was one enduring question that kept surfacing for me in learning the daf. What is human life worth? How blessed I am, we all are, making this siyum together in Yerushalayim. The Talmud belongs to each and every one of us, and this global effort will ensure that our Mesorah continues to thrive throughout our world and throughout our lives. And now, the climax we're all waiting for. Wonderful! נשים שמחדשות קידושי תורה ומעניקות רובד חדש לטקסטים היהודיים. הפוך בה והפוך בה, דיכולה בה.
כל מי שסיימה ש"ס, זה הזמן לעמוד ולהגיד איתנו. יהי רצון מפניך. נהיה אנחנו כולנו צאצאינו וצאצאי עמך בישראל. עולם לא אשכח מפניך כי בם כי איתני. אמן, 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 סלע ואל. בשם שעזרתנו לסיים מסכת נידה ותלמוד בבלי, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אנחנו מתחילות מחדש במסכת ברכות. שישה סדרי משנה פותחים בשאלה מאימתי קוראים את שמה בערבין. כך נצא אחרות מהערב הזה. נבין שההסתנכרנות של זמני האדם עם זמני העולם היא בנקודת המפגש של הקודש. וזאת התפילה שלי, עבורי ועבור כל אחת שנמצאת כאן, שנצליח לעשות את זה, שהדיוק הזה בעבודת השם יהיה חלק מאיתנו. יכול להיות שהגענו אנחנו לשלב שאנחנו כבר לא שלמות בלי לימוד התורה הזה, ושהקדוש ברוך הוא יראה את המאמץ שלנו וייתן לנו אותה במתנה.